את המאמנים ממש לפני רגע. מגיעים למשחק הזה אחרי שלושה משחקי אימון בעשרה ימים האחרונים, אחרי טורניר באילת, עם המון המון רספקט לאשקלון, גם מקום קשה לשחק, גם קבוצה עם שאיפות לעלות ליגה, גם מכירים את רוח המפעל הזה, ומגיעים עם חשש מאוד רוחים ורוצים לעשות את העבודה. רביב לימונד עד עכשיו לוקח את המפתחות לקבוצה, מבחינת מנהיגות יחד עם מתן אור, כמו שאתה מצפה ממנו? שמע, לא יודע, אנחנו משחקים אחרת מכולם. אנחנו מנסים לשחק אחרת מכולם, מנסים לשחק קבוצתי. אני לא מישהו שבודק סטטיסטיקות בסוף משחק ואומר, וואו, רביב עשה ככה וככה וככה. אנחנו משחקים בדרך, בשיטה, אנחנו רוצים שהמשחק ישתור. היה לנו קצת בעיות בקיץ עם השחקנים שאיזה שהחתמנו, גם הישראלים היו פצועים, מתברר. המשחק הזה נקבע ואנחנו פה, מה יהיה? נראה. מה תוכנית המשחק כדי לנסות, אתה יודע, להישאר בהתמודדות הזאת עד הסוף? המשחק הוא לא כל כך תלוי בנו והרבה יותר תלוי בהם, ואנחנו, אתה יודע, ננסה ככה להחזיק בקצב שיש של המשחק, ואני מקווה שאנחנו נשאר צמודים.